מה קורה, עומר? בסדר, אחי, מה המצב? מצוין, תודה. וואלה, רציתי לדבר איתך על משהו שחשבתי אתמול, ואמרתי, תשמע, אני חייב להגיד לך. יאללה. אז תן לי שתי דקות, אבל אני צריך שתקשיב לי ממש. סבבה? אני תמיד מקשיב ממש. אני יודע, אני אומר זה פרוטוקול. אז ככה, יש לי ילד בן שנה וחצי, אהבת חיי. אני משחק איתו כדורגל, וואלה, אחי, הילד בועט בשתי רגליים. ואתמול, אתה יודע, יש כדורים שיש לי, את הכדורים הקטנים של מכבי חיפה, ואני כאילו אתמול הוא הבקיע גול, ואמרתי לו, וואלה, אתה הולך להיות יניב קטן. עכשיו, יצא לי המשפט הזה מהפה, ודיברתי איתך לפני שבועיים, עוד טיפה יותר, על המשחק בסמי עופר. אתה זוכר את זה. Okay. ושמע, אני אגיד לך ככה, גדלתי איתך ועליך. אתה מבין? זה לא רק שגדלתי עליך. ראינו אותך גדל, אחי, מהמשחק הראשון עד האחרון, וכל הדרך עכשיו אנחנו איתך. אני מרשה עצמי לדבר בשם עוד 30 אלף לפחות. סבבה? אז שמעתי איך יצאת מהמשחק, ובאמת, באמת, באמת, כבן אדם שאוהב אותך, עד סוף הדרך, כאילו, אני אחל לך טוב, כי אתה יודע, אתה אחראי לרגעים הכי, הכי משמחים שיש לי בחיים שלי. אז אמרתי, כאילו, וואלה, לא, זה לא כיף לי שהוא הולך עם התחושה הזאת הביתה, אתה מבין? ועליתי לשידור ואמרתי לך, תשמע, אחי, אני רואה אותך כמו טוטי, כמו דל פיירו, כמו, וואלה, אחי, אתה כמו דקל אצלי, שמבחינתי דקל, אתה יודע, אתה דקל ברקו, זה הרבה יותר מדל פיירו, מבחינתי, כי מה יש לי חוץ ממכבי חיפה? זה והילד שלי. אז רציתי להגיד לך שאני פשוט חושב שהתפקיד שלך עכשיו זה להיות מי שאתה באמת ברמה של סמל, כי מה שקורה עכשיו בבתים, במרפסות, עם כדורים, שאנשים אומרים לילדים שלהם, אתה תהיה יניב קטן, אתה תהיה דקל, אתה תהיה ברקו, אתה מבין? תשמע, אתה שם ענקי, ולא יכול להיות שאתה, אתה מבין, שאתה נכנס למקדש שלך, כי המועדון זה לא רק ינקלה, ואני יודע שינקלה חולה עליך, וזה לא כל האנשים שם. המועדון זה כל הקהל שילך, וכשיגידו לו 20 ירוק, הוא יגיד זה קטן. אין פה שאלה, זה אפילו באינסטינקט, אני אפילו לא חושב על זה. מה הרגע הכי מסמר שזה? 5-2 מול מנצ'סטר יונייטד, דקה שמינית. אתה מבין? אתה חלק מהחיים שלנו. אני חושב שאני מדבר בשם הרבה, שאומר, חשוב. אתה הורג אותי, גבר, תשמע, אתם גם חלק מהחיים, חלק בלתי נפרד מהחיים שלי לתמיד, זה ברור, תשמע. בגלל זה אני אומר שגדלנו איתך ועליך, אתה מבין? אנחנו גדלנו, אנחנו גדלנו ביחד, איך שלא מסובבים את זה, אתה מבין? אני הגעתי למכבי חיפה כילד בן 9, עזבתי את מכבי חיפה בגיל 33, אני התעצבתי וגדלתי במועדון הזה כבן אדם, וכל מה שלקחתי בחיים שלי, לקחתי מהמועדון הזה, מהקהל הזה, וכל מה שהיה מסביב. אני גדלתי בתוך האנשים האלו. אתה הרבה יותר מזה, אתה פשוט לא מבין. אתה מבחינתי, מה שאני הייתי רוצה להיות כשחקן. אני, אם אני לא לובש ירוק, אני הולך הביתה. אין שום סיכוי אחר. אבל זה מה שקרה איתי, זה חד משמעית, בסופו של דבר, שלא נתנו לי לבוש יותר ירוק, אז הלכתי הביתה. לא היה לי שום דבר אחר בראש, לא חשבתי את זה אפילו. אבל אתה לקחת את זה בבאסה, זה מה שאתה לא מבין. לקחתי את זה בבאסה ענקית. ברור, כי שתנו לך החיים, אבל הערכים שלך זה הכל. אני אגיד לך למה, כי אני באיזשהו מקום לא תכננתי לסיים ככה. לא תכננתי יום אחד שיקראו לך לחוב המסגר וגידו לך גבר, לא בבית ספרנו יותר. זה לא היה הסוף שלי, זה לא היה החלום שלי בתור ילד לסיים ככה. אני אכפת לי, אני אכפת לי אם היו נותנים לשחק במכבי חיפה או לא, רק תן לי להיות חלק ממכבי חיפה. זה שהיו כל מיני, אבל אתה חלק, זה מה שאני אומר לך. אתה חלק, אתה פשוט חלק כל כך גדול שאתה לא מבין עדיין. אני תמיד ארגיש חלק. אני תמיד ארגיש חלק. הקהל נותן לי להרגיש חלק. האנשים מסביב נותנים לי להרגיש חלק. אבל אני לא נמצא במועדון היום. אני לא מרגיש כאילו חלק מהמשחק היום. אני מרגיש חלק מהקהל. אני מרגיש חלק מהיציע הצפוני. חלק מהאנשים שמתקשרים אליי לפני, אנשים שגדלתי איתם, אנשים שהם חלק ממני שאני מכיר אותם מגיל 9, אתה מבין? אבל במועדון, יום אחד קוראים לך למסגר, אומרים לך, בוא נשמע קטן, לא בבית ספר. אז אתה קם והולך. אז עדיין התחושה היא מזופתת, אתה מבין? אני חייב להגיד לך משפט. זה שהתחושה מזופתת זה ברור. אני אגיד לך משפט. אני אגיד לך משפט שהוא הכי, הכי כואב לי. ואני אסביר לך אותו. כאילו, אני אגיד לך אותו בצורה פשוטה. וואלה, אני באדם פשוט. לא יודע להיות, תספר סיפורים. אתה יודע מה הכי עצוב? הכי, הכי עצוב. שכל פעם שאני מדבר על הקריירה שלי, אני מרגיש כמו סכין בלב. אתה יודע, לפעמים בן אדם מאוהב בבחורה, וואלה, הוא מדבר עליה, הכי טוב לו בעולם. אני כל פעם שאני נזכר בקריירה שלי, הסוף שלי נותן לי סכין בלב. לפעמים אני אומר למטל, בונה, תראי זה בסה, דפקתי כזאת קריירה, כל החיים שלי רצתי מגיל 9, וכל פעם שאני מדבר על הקריירה, יש לי דמעות בעיניים, ורובם לא טובות, בגלל הסוף המסריח הזה. אתה מבין? ולפעמים אני מרגיש כמו איזה עונש, ככה אני מרגיש, וזה חרה, אתה מבין? אבל מה אני אעשה? זו האמת. תשמע, רגש קשה, רגש אתה לא שולט בו. זו האמת, אני אומר לך את האמת.
כי אם אני מוצא את עצמי פתאום, יושב 3 שנים בבית, לא יוצא מהבית, כולי בדיכאון, שאין לי מכבי חיפה יותר, אז זה דיכאון, אחי. אתה מבין? זה לא שיום אחד באתי, אמרתי, די, לא יכול יותר. יש הבדל מאוד משמעותי, אתה מבין? בוא נה, ישבתי מול סקיות זבל 50 שנה של נעלי כדוריות ששלחו לי. זהו, אחי, נו. אז אתה מבין, אז הקטם הזה, וואלה, חר לי על הנשמה, אתה מבין? אבל האהבה שאני מקבל מהקהל, מאנשים כמוך, מאוהדים, זה מה שתמיד נותן לי להרגיש טוב. אבל הסוף, והשיחה הזו בחוב המסגר, תהיה לי חר על הנשמה תמיד. בגלל זה אני יותר לא אסע... אבל זה לא הסוף. אז בוא, אני אגיד לך עוד משהו. אתה לא מקשיב לי. רגע, שנייה, תן לי אגיד לך עוד משהו. בגלל זה אני גם לא אסע יותר לחוב המסגר. לא אסע לחוב המסגר יותר. אני אומר לך את האמת. אני אומר לך שאתה טועה. אתה פשוט לא יודע את זה, כי הדברים שיקרו בעתיד, זה מה שאני אומר, זה לא הסוף. אני לא... נשמע, יש אנשים שעכשיו מגלים את הקריירה שלך, את הקריירה שלהם בגיל שלך. אתה אחד האנשים הכי מוצלחים שאני מכיר. אמא שלי שולחת, אמא שלי שולחת לי הודעות. אמא שלי שולחת לי הודעות. הלאה, עומר, אתה מוציא מני את הדברים שלי מבפנים, אחי, תדע לך. תגיד לי, אמא לך שאנחנו אוהבים אותה גם, כל הקריירה אתם חולים עליה גם. עומר, אני מודה לך. שמע, רוצה את המני הרבה. תודה לך, באמת תודה לך, על הכל, אחי. כל רגע שעברנו איתך, אני... בכיפק, אני מעריך. הוא חלק מהדנ"א שלי, תבין? תודה. תודה למה אני מתגעגע הרבה, כמו סיפרתי לרום. אתה לא מאמין, אנחנו מדברים הרבה אני ורום, אז הוא מדבר איתי על סמי אופר, ואני מנסה לדבר איתו על קריית אליעזר, הוא בכלל לא יודע מה זה. אתה יודע איך הייתי אוהב לעמוד במנהרה בקריית אליעזר, להסתכל ימין, אני רואה את צי הגים, אני מחכה שאני אצא לחימום? וואי, אתה לא מבין איזה רגעים אלה היו, הנה אוויר המחייך, איך הייתי מחכה לזה, אתה לא מאמין. אחי, אני גדלתי ברחוב הזית, ראיתי את אופר מזרחי מטר ממני כל יום שבת. איזה אופר מזרחי, איזה שחקן היה אופר מזרחי, איזה גול הוא נתן ברמת גן נגד ביתר ירושלים, דקה 89, אבל את כולם מהחצי בשמאל. דקה שמינית, מה עכשיו, אחי, אני מדבר עם אייקון, בוא, תשחרר אותי. עומר, אני חייב להתקדם, שמע, עומר, תמור לי דמעות, עזוב אותי, החזרת אותי לסקיות זבל מרחוב המסגר, עומר. לא, אחי, יש קבוצה, יש מועדון, יש 3-0 היום קל, אחי, אתיופטימי, הדברים טובים. ברור שהדברים טובים, והלוואי ויש 3-0, מה זאת אומרת, חזרנו אחורה לסוף שלי, אבל זה עזוב, זה מת, יאללה, עומר, אני אוהב אותך. לא חזרתי לסוף, עובר קדימה, תהיה בשכה, אוהבים אותך. תודה, גבר, תודה. ביי, אחי. בואנה, שיאו.